בדוגמה הבאה אנחנו משתמשים ב-VLOOKUP. הבעיה היא שכאן המספר 4 שאני מחפש הוא טקסט, אתם רואים שהוא הולך את השמאל, וכאן במסגרת הטבלה הזאת מספר 4 הוא מספר. אז אם אני עושה VLOOKUP רגיל, אני עושה לו כאן שווה, וכותב VLOOKUP, דאבל קליק. ה-LOOKUP VALUE זה 4, פסיק. כל הטבלה היא הטבלה הזאת, אני לא מקבע כי אין לנו כאן, לא מעתיקים אותה לשום מקום. זה הטבלה, column index number, פסיק, עמודה השנייה אני רוצה כתשובה, ואני רוצה התאמה מלאה, פסיק 0. כשאני אעשה אישור, הוא אומר לי not available, כי כאן זה ערך מספרי וכאן זה ערך טקסטואלי. אז אם אני אחזור על זה עוד פעם, אמרנו, שווה VLOOKUP, אני מצביע double click, אני מצביע ל-4, זה ה-LOOKUP VALUE. אבל כבר עכשיו אני רוצה להפוך אותו למספר. שימו לב, אם אני מכפיל אותו ב-1 כפול 1, הוא מספר. הוא כבר לא נחשב כטקסט, הוא נחשב כמספר. ועכשיו אני ממשיך כמו מקודם. טבלת ההתייחסות, זה הטבלה הזאת. פסיק. ה-column index number זה עמודה השנייה. פסיק. וההתאמה, התאמה מלאה, התאמה מדויקת. Enter. והפעם באמת הוא נתן לנו את העובד הרביעי, ואם אני אקח את השני, כמובן, נקבל את יואב דולצ'ין. את אותו תרגיל עושים עוד פעם, רק הפעם המצב הוא הפוך. כאן המספרים הם טקסטים, וכאן המספר הוא באמת ערך מספרי. אז כמובן שאם אני אעשה את זה כמו מקודם, שווה VLOOKUP, מיותר לציין, הוא יתבלבל. המספר הזה, זה הנבחן, הטבלה היא הטבלה הזאת, עמודה היא עמודה השנייה, והתאמה המלאה זה 0. אז מה כן? איך נוכל הפעם לעשות את זה הפוך? הפעם המטרה היא לא להפוך אותו למספר, אלא את המספר להפוך לטקסט. אז לוקחים את המספר, ואני מוסיף לו גרשיים גרשיים. התוספת הזאת של גרשיים גרשיים, הופך את ה-4 ל-4 ערכית, אבל בתור טקסט, לא בתור מספר. ואז כמו מקודם, אני לא צריך לגעת בטבלה, לא צריך לשנות שום הגדרות, הכל בדיוק אותו דבר, ה-column index number היא עמודה שנייה, ו-0 להתאמה מלאה, והנה, שמחתנו זה הצליח. וגם כאן ניקח את העובד השני, ואכן יואב דולצ'ין זה הצליח. אז יש לכם פה למעלה את שתי הנוסחאות, תוכלו לראות. כאן הכפלתי באחד, ובשני הוספתי את הגרשיים גרשיים להפיכה. כאן טקסט למספר, וכאן מספר לטקסט.